בחלק זה הייתי רוצה להסביר את העבודה הבסיסית עם ה-SQL Server Management Studio, או בקיצור ה-SSMS. אנחנו נדבר קצת על הכלי, מה המטרה שלו. נדבר על ההתחברות אל הכלי הזה, אני אסביר איך עושים חיבור בסיסי, פשוט, לאחר התקנה רגילה של SQL Server. לאחר מכן אנחנו נדבר על איך אנחנו בעצם רואים את הדאטאבייסים שיש לנו בתוך ה-M�ג'מנט סטודיו, איך אנחנו יכולים לראות את הטבלאות השונות שנמצאות בתוך אותם דאטאבייסים. אנחנו נדבר על איך אנחנו טוענים דאטאבייס חדש באמצעות סקריפט SQL ולאחר מכן, לסיום, נדבר על איך אנחנו בעצם מריצים את השאילתה הראשונה שלנו באמצעות המנג'מנט סטודיו אז בואו נתחיל. ה-SQL Server Management Studio הוא הכלי הגרפי של מייקרוסופט שמאפשר לנו להריץ שאילתות מול הדאטאבייס שאותו אנחנו התקנו. שימו לב שבמהלך ההתקנה שלכם אתם עשיתם שתי פעולות שלפעמים אנשים מתבלבלים לגבי המשמעות שלהם. במהלך ההתקנה אתם ביצעתם התקנה ל-SQL Server Database, זה בעצם הסרוויס, השירות, שבאמצעותו אתם שומרים את הדאטאבייסים, מאכלסים את הנתונים שלכם, מנהלים בעצם את מאגר הנתונים, זה בעצם הדאטאבייס עצמו, וה-SQL Server Management Studio הוא הכלי הגרפי שמאפשר לכם להתחבר אל אותו דאטאבייס. כן? אז יש לנו את הסרוויס, את ה-SQL Server Database, ויש לנו את ה-SQL Server Management Studio, שהוא בסך הכל הכלי הגרפי שמאפשר לנו להתחבר אל ה-SQL Server. אז ה management Studio, כמו שאמרתי, הוא הכלי הגרפי של מייקרוסופט. אתם תראו במהלך העבודה איתו, שבאמת אחד הדברים המאוד יפים בו זה הידידותיות שבה הוא מאפשר לכם לבצע דברים, הבהירות שלו. הצורה המאוד נוחה שבאמצעותה אתם יכולים להשתמש בו ולהריץ שאילתות ולעדכן נתונים ולצפות בדאטה של הטבלאות השונות אתם תראו את כל הדברים האלה תוך כדי השיעורים הבאים שלנו. עכשיו, איך אנחנו מתחברים ל-SQL Server Management Studio? אז גם פה הרעיון נורא פשוט. לאחר שסיימתם להתקין את ה-SQL Server Database ואת ה-SQL Server Management Studio אנחנו נלחץ על Start ונכתוב SSMS זה יוביל אותנו ל- Microsoft SQL Server Management Studio, נלחץ על האייקון, וכאשר ה-Management Studio יעלה, יופיע בפנינו חלון שיאפשר לנו לבצע את ההתחברות. עכשיו, לרוב אין יותר מדי מה לעשות עם החלון הזה, אתם פשוט צריכים ללחוץ כאן על ה-Connect ולהתחבר. כאשר אתם עושים התקנה רגילה של SQL Server, בין אם זה גרסת האקספרס, או גרסת ה-Evaluation, או גרסת ה-Developer, לא משנה איזה גרסה בחרתם לעבוד, כל עוד שעשיתם התקנה דפולטית, אז פקודת ה-Connect תאפשר לכם לבצע את ההתחברות, אז אם אני כאן אלחץ על קונקט, אני, אני פשוט אתחבר. עכשיו, במצבים קצת יותר מורכבים, אנחנו לא ניכנס לזה כרגע, אבל סתם שתדעו, באופן כללי, במצבים מורכבים יותר אני תמיד יכול, אם שם השרת כאן לא... מאפשר לי להתחבר מאיזושהי סיבה, אני תמיד יכול לבחור באופציית הבראוס פור מור, ללכת לדאטאבייס אנג'ינס ולנסות למצוא כאן דאטאבייס סרבר אנג'ין אחר שאולי כן יאפשר לי את אותו החיבור. אז כרגע כאמור אנחנו מתחברים ל-SKAL סרבר אקספרס, הגרסה שאיתה אני עובד במחשב הזה, נלחץ על קונקט ופשוט נתחבר. יפה. בואו נדבר עכשיו קצת על נביגציה, איך אנחנו רואים בעצם את הדאטאבייסים שלנו, איך אנחנו רואים את הטבלאות שנמצאות בתוך אותם דאטאבייסים. אז גם כאן הרעיון הוא מאוד מאוד פשוט, תראו, מצד שמאל יש לכם את החלון של ה-object explorer. בתוך החלון הזה אתם יכולים לראות את תיקיית הדאטאבייסז, אשר אם נפתח אותה, תיפתח בפניכם רשימה של כל הדאטאבייסים שנמצאים לכם כרגע בתוך ה-SQL Server. כמו שאתם יכולים לראות, יש... כמה וכמה דאטאבייסים, אתם ככל הנראה לאחר התקנה בסיסית לא תראו בחלק הזה אף דאטאבייס. אז אלה הדאטאבייסים שכרגע מותקנים לי, אם למשל אני אבחר את הדאטאבייס הראשון, ה-ACDB, ואני פשוט אלחץ פה על הפלוס, אני יכול לראות אובייקטים שונים שרלוונטיים לאותו דאטאבייס, וכרגע מה שמעניין אותנו זה טבלאות, אז אם אני אלחץ כאן על טייבלס, אני פשוט אוכל לראות את הטבלאות הרלוונטיות שנמצאות בתוך אותו. דאטאבייס. כדי לטעון דאטאבייס חדש לתוך ה-SQL Server, יש כמה וכמה דרכים, אני לא אעבור כרגע על כולם. הדרך הבסיסית ביותר, הפשוטה ביותר, שמאפשרת לכם לטעון דאטאבייסים לתוך ה-Management Studio, היא Script SQL. אז אנחנו צריכים בסך הכל לקחת את הקובץ הזה ולפתוח אותו באמצעות ה-SQL Server Management Studio, בין אם זה על ידי פקודות כמו uh, File Open, או אם זה פשוט גרירת הקובץ לתוך ה-management studio, אז בואו נעשה את זה. אני אגרור את הסקריפט שאיתו אני רוצה לעבוד לתוך ה-management studio, כן? זהו הסקריפט. וברגע שגררתי אותו לתוך הסביבה שלי, בסך הכל אני צריך ללחוץ על כפתור ה-execute. במקרה הזה אני מריץ את... דאטאבייס נורת'ווינד, אני מתקין את דאטאבייס נורת'ווינד, זה אחד הדאטאבייסים הדיפולטיביים שאיתם אנחנו לרוב מתחילים ללמוד את עולם ה-SQL ועכשיו אם אני אלך לתיקיית הדאטאבייסס ואני אעשה רפרש, אני יכול לראות שנוצר לי דאטאבייס חדש בשם נורת'ווינד שאיתו אני יכול להתחיל לעבוד. אז איך אנחנו כותבים שאילתות מול דאטאבייס נורת'ווינד? גם, נורא פשוט, בסך הכל מה שאתם צריכים לעשות זה לעמוד על הדאטאבייס רייט right קליק, לבחור ב-New Query, רואים? נפתח לכם חלון חדש של שאילתות. אתם יכולים לראות גם מצד שמאל שכרגע אנחנו עובדים על דאטאבייס בשם Northwind, וכאן בתוך החלון הזה אני יכול לכתוב את הפקודות שרלוונטיות לי, אז בואו נעשה איזושהי פקודה נורא בסיסית, אני אכתוב Select כוכבית From Employees, אני אסמן את השאילתה, אז פשוט עשיתי ctrl A. ואלחץ על execute או f5. וכמו שאתם יכולים לראות, חזרו אלינו התוצאות של השאילתה הזו. אז לסיכום, בחלק הזה דיברנו על מהו ה-management studio של SQL Server, ראינו איך אנחנו עושים התחברות בסיסית אל אותה סביבה, ראינו איך אנחנו יכולים לבדוק את הדאטאבייסים השונים שמותקנים לנו, איך אנחנו יכולים לראות את הטבלאות השונות שנמצאות בתוך כל אחד מהדאטאבייסים האלו. דיברנו על איך אנחנו יכולים לטעון סקריפט של SQL לתוך הסביבה הזו, ובאמצעותו לטעון דאטאבייס חדש. כמו שאמרתי, יש עוד דרכים לטעון דאטאבייסים ולהתחיל לעבוד איתם. הראיתי לכם כרגע דוגמה נורא בסיסית, ובחלק האחרון ראינו איך אנחנו יכולים לפתוח חלון שאילתה חדש, ו... בתוכו להריץ שאילתה מול הדאטה איתו אנחנו עובדים.